עכשיו יש לי מום על משהו. תעשי לי פאנקי פלוס מלחמת העולם השנייה פלוס עבודות כפייה. זה מין דינמיקה שהיא בכלל לא ברורה. עכשיו, אני מוצא את עצמי מסתובב שם, ואני רואה אותה, את אנג'לינה. אני בא, אני מסתכל לה בעיניים. מאמנת. אני מסתכל לה בעיניים, ואני לא יכול להתאפק. אני מכיר את ברד, אני מכיר הכל. אני מסתכל לה בעיניים, אני אומר לה, תגידי, אנג'לינה, אולי תרגיעי קצת עם הטוסטים. קצת, הרגת אותנו כל היום. די, בסדר, טוסטים! קהילה לטוסטים גבוי, לא? אנג'לינה עלה, והוא מה יש לו בראש, זה הטוסטים. סימנת לו דגש מתחת למילה טוסטים? סימנתי לו, כי דיברתי איתו, מה אתה לא רוצה? אתה יודע שאגב חזי, כשהוא נולד, הוא ינק מקונדום, בגלל שהוא כזה מכוער. כן, צריך להיזהר בכל זאת. אדם כל כך מכוער שהוא נולד, אמא שלו באה, אומרת לו, הלו, מהאוויר תינק, כאילו, לא, אל תיגע. אתה לא נראה, כשהוא היה קטן, הוא טיפס על זכוכית, תשאל אותו. כן, כן. איך הוא ברח מהמבחנה? אם כבר מדברים על טוסטים, כן? מה הקטע? נכון, חזי, אתם יודעים, אפשר שנייה? אפשר שנייה, אני לא זה. לא, אבל הטוסטים... אתם יודעים שהיום, רגע, אתם ידעתם שהיום זו הבכורה של חדירה בחצות? היום? למה איזה מין שם מצחיק, זה קונטרול, למה על הפוסטר? מה זה סטקייה? אחי, זה חזק מאוד. לא אמרנו שאתה קורא מהפרומפטר? אוסטי אמרת בגדול. כן, התכוונו שתקרא מהפרומפטר. גם בקטן. גדול מהפרומפטר. אתה טוב מאוד, אבל זה הכל טוב, אתה מעולה. רק תגיד את מה שכתוב לך. לא, את זה אתה לא צריך להסביר לי פעמיים. זו הפעם ראשונה שאני קורא מפרומפטר, אוקיי, הכל טוב. אבל באתי לקדם את הסרט, הפרמיירה זה היום בערב, הלו. אבל התוכנית משודרת ביום שישי, אחי, חפיף. חזי, קח. אוקיי, כן, חבר'ה, אז נכון. בסוף התוכנית, 2 דקות. גוסטי, אני מת עליך, זה לא רציני. אפשר להוריד את הפוסטר המחורבן הזה? השחור הזה הוא מהמם. אז אתה עולה עליו ונותן לנו פה איזה כן, אני עולה ואני... תן